ברוכים הבאים ל-X פארק, פארק האתגר והחוויה הגדול והמקצועי בישראל. הפארק הינו קונספט ייחודי בתחום תרבות הפנאי, המספק מגוון גדול מאוד של פעילויות מאתגרות, איכותיות, ובעלות ערכים חינוכיים, אישיים וקבוצתיים לכל הגילאים. קודם כל אין מה לחשוש מהמילה אקסטרים, אנחנו לא מזנקים מטוסים, לא שולחים אתכם לאברסט. אנחנו בסך הכל יודעים לייצר לכם חוויות ייחודיות ובלתי נשכחות. אז יאללה, שיהיה לכם סיור מענה ונשתמע. ביי. אנו נמצאים בעצם בכניסה הראשית לחיפה, מקום שידוע יותר במקרא בתור מתחם מרכז הקונגרסים הבינלאומי של חיפה, סמוך לכבישים הראשיים 2 ו-4. אנו גם צמודים לתחנות מרכזיות של הרכבת ושל אגד. במקום חניה סמוכה ללא תשלום, שהיא בעצם הגדולה בחיפה, משהו כמו 1,000 רכבים, ובתוך מובלעת נדירה של יופי טופוגרפי בין הר הכרמל והים. במקום 3 מתחמי פעילות מרכזיים שבעצם מייחדים אותנו מכל פארק אחר במדינת ישראל, שהכל נמצא פה במקום אחד, צמוד אחד לשני, וכל אחד עם הצבע שלו. המתחם המרכזי הוא מתחם פעילויות הגובה, שהוא כולל את קיר הטיפוס האולימפי היחידי והגדול בישראל. זה קיר שמתנסה לגובה של 16 מטר ומאפשר טיפוס של עשרות מטפסים בו זמנית, והוא מאפשר טיפוס בכל ימות השנה ולכל הרמות הנדרשות. למקום גם מוצמד מתקן סנפלינג, שזה בעצם גלישה חווייתית מגובה של כ-12 מטר, שאנחנו פותחים את הסנפלינג לאירועים מיוחדים על פי בקשת הלקוח. כמו כן, בפארק, במתחם בעצם של מתקני הגובה, יש את פארק החבלים הייחודי שלנו, שהוא מתקן שמשלב הרבה מאוד גמישות, שיווי משקל, ריכוז, תעוזה אפילו. הוא בעצם כולל 2 מערכות של 8 גשרי חבלים שונים בגובה של 7 מטר, ועוד מערכת נמוכה לילדים. במתחם הגובה מקנחת האומגה הענקית שלנו, שהיא האומגה האורבנית הגדולה בישראל, שהיא מתנשאת לגובה של 16 מטר, משהו כמו 5-6 קומות, ולאורך של 80 מטר גולשים על הכבל. פשוט כיף אמיתי. עוד מתחם שאנחנו מפורסמים בו זה בעצם מתחם הפיינטבול, שהוא מתחם שכולל 3 מתקני פיינטבול פנימיים. מתחם חווייתי שמדמה פעילות בשטח צבאי. מתחם ספורטיבי שהוא מיועד לליגות מקצועיות בתחום, ומתחם של מסלול מכשולים לילדים. מאוד מזכיר ככה את הצבא. המתחם האחרון, שהוא פחות נוגע לעולם הקבוצות, אבל חשוב לציין אותו, שיש בו צבעוניות מאוד מאוד גדולה, זה הסקייט פארק שלנו, שהוא הגדול והמקצועי בישראל. במרכז המתחמים האלה מצוי ה-X קפה, שזה בעצם פתרונות המזון שלנו, שהוא מתחם מזון שהוא מרווח ונעים, הוא מגיש ארוחות טעימות ומגוון תפריטים מיוחדים לקבוצות, גם קטנות וגם גדולות. החברות שמפעילות פה את המתקנים, שזה בעצם המשאב האנושי הכי חשוב פה, אלו החברות המובילות מסוגם בישראל או בתחומם בישראל. חברות כמו שפן הסלע, פיינטבול ישראל, אדרנלין הפקות, פשוט מספר אחד בכל תחום. המיקום המרכזי של הפארק במתחם מרכז הקונגרסים הבינלאומי בחיפה מאפשר לנו לבנות לכם תוכנית מושלמת של פעילות ייחודית המשלבת גם כנס או הופעה במרכז הקונגרסים הצמוד. אנו גם יודעים לשחרר את החבר'ה לפינות טיפול אלטרנטיביות במהלך הפעילות או בסוף הפעילות. אפשר גם לקנח בהתרגעות בבריכה אולימפית צמודה לנו, בריכת הספורטנה המפורסמת, על הדשא, עם כוס בירה, שהוא בעצם מקום פתוח או מקורה בקיץ או בחורף. וכל זאת במקום אחד, נגיש, נוח
עם שפע של חנייה ללא תשלום. מה שנותר זה פשוט לחכות לכם. שלכם, צוות ה-X-Park.